אני אצא אידיוט אם אני לא אעשה את זה? לא, בכלל לא, נראה לי שאתה תפסיד אם אתה לא תעשה את זה. בסדר, אני מפסיד דברים, אתה יודע שזה חלק מהחיים שלי. לא נוח לי הסיפור הזה, אני אולי לא רוצה לעשות את זה. זה מפחיד אותי מאוד. אני צריך עכשיו התקף חרדה על הסוס, ואם הוא ירוץ פתאום? הוא לא ירוץ, זה לא סוסים שרצים פתאום, זה הסוסים הכי טרנקווילים שיש. תהיה בהצלחונה. And one, two. אל תדאג. או, אתה עולה כל כך גבוה בקפיצה הזאת? הלוואי שזה ייגמר. באמת? כן. אני חושב שיהיה לך כיף עוד כמה דקות. לא, יכול להיות, אבל כרגע נמצא במצב ששמו בעברית סבל. I don't think I'd like it. חמייקה. חמייקה? קקמייקה. I don't feel comfortable now. I mean, I want to finish. זה סוס קקמייקה. אני יורד. למה? ככה, כי יש לי התקף חרדה. יהיה לך גם שתרד. לא, שיהיה ירד, אני אהיה מאוד רגוע ויהיה מאושר שאני בחיים. בואי אתה עושה איזה הליכה של דקה, רק תראה איך זה הולך. אני רוצה לרדת. לא טיפה. טטיאנה. Yes? I want to go down, please. Really? Yes. Okay. Yes. Can you tell the man I want to go down? Tiene pánico. Se quiere bajar. Yeah, sorry about it. Okay, no importa. זה מפחיד, אחי. כן, מה אני אעשה? לא, בסדר, אבל זה מפחיד פיזית ההליכה. מפחיד אותי הכל, אני לא יכול יותר. אתה רוצה להתקרב איתי? לא, אני אבוא איתכם ברגל, בואו נלך. הצ'יסרה, פרה אדלנטה. מירה. מה אני אעשה? זה חרדה, זה לא נשלט, רבותיי. חרדה זה דבר שאין בו שום רציונל. זה לופ, אתה נכנס ללופ של איזשהו פחד, אין בזה בחירה. זה ההכרה, ועל לחץ בחזה, ועל רעידות. חרדה אתה פשוט צריך לדעת לקבל אותה, ואז היא נעלמת לאט לאט.